ותאר ליבנו לעבדך באמת. ותאר ליבנו לעבדך באמת. תנו לזבחך כמחלקנו בתורתך. סבנו מטובך נפשנו ישועתך. ותאר ליבנו לעבדך באמת. ותאר ליבנו לעבדך באמת. ותאר ליבנו לעבדך באמת. ותאר ליבנו לעבדך להתקרב לרבנו. אשרינו מה טוב רגנו להתקרב לרבנו. לה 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 שזכינו להתקרב לרבנו. לה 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 נתקרב לרבנו. אשרינו שזכינו. הנה מה טוב ומה נעים שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים שבת אחים גם
תשוקתי לכל ליבי אהבתי לך אני בעודי חי אבקיע הרמותי אותך מחפש
שומע אותי, אתה רואה אותי, אתה יודע אותי, השם שלום, השם שלום. טוב, אז קודם כל נפתח בכבוד אכסניה. תודה רבה למארחים, והאכסניה זה גם הקדוש ברוך הוא. תודה רבה לבעלי הבית ותודה רבה לקדוש ברוך הוא. אז נעשה כולנו תמונה עכשיו שהשם רואה אותנו. השם תודה רבה. תמונה, כל מה שאנחנו לומדים עכשיו בראש שלנו זה לכבודך. באנו לפה, עזבנו את הכל, באנו לכבודך כדי להכיר אותך יותר לפי הצדיק ששלחת. שלחת צדיק, קוראים רבי נחמן מברסלב. אז ריבונו של עולם, תן לנו לדעת מה לדבר בשביל שאנחנו נקרב אליך, ואתה נמצא פה ואתה רואה ושומע ונמצא. אנחנו מדברים רק לכבודך, שאתה תתן בלב שלנו, בלב כל אלה ששומעים, שאנחנו פשוט נחשוב עליך כל היום. הבעיה שאדם חי כל הזמן, חי, ולא שם לב לקדוש ברוך הוא שמתחבא. הילדים משחקים מחבואים ותופסת. זה משחק של ילדים, אבל זה משחק של גם גדולים. מחבואים ותופסת, הקדוש ברוך הוא מתחבא אליך בבית, ברחוב, בנשמה, בלב, נמצא בכל מקום. אתה רואה אותו, אתה לא רואה אותו, אבל הוא רואה אותך, הוא מסתכל עליך ומחכה שתגיד לו, זרוק מילה, תן לי מילה, תגיד לי אני נמצא, תגיד לי שלום, תגיד לי שבת שלום. כולנו אומרים שבת שלום לקדוש ברוך הוא, לכולם, לכל בית הכנסת, שבת שלום, שבת שלום. והקדוש ברוך הוא מחכה שמישהו יגיד לו שבת שלום. בא רבי נחמן ומעיר אותנו מהשינה. הקדוש ברוך הוא שלח צדיק, כמו ששלח את יוסף הצדיק, אז הוא שלח את רבי נחמן, שלח אותו עכשיו כדי שיעיר אותנו מהשינה. אבל מוכרים את יוסף. תשאל בן אדם, אתה מכרת פעם את יוסף הצדיק? מכרת אותו? יהיה לך תשמע, יוסף מכרו אותו לפני 3,000 שנה. אתה יושן 3,000 שנה, אדם יושן 3,000 שנה, הוא חי לפני 3,000 שנה. מלחמת העולם השנייה אני לא זוכר, אתה חושב מלחמת שנזכרת יוסף הצדיק לפני 3,000 שנה, אלא מחירת יוסף זה מחירת הקדוש ברוך הוא. אבל אם מוכרים, כי יוסף הוא צדיקו של העולם, צדיק זה יסוד, יוסף זה יסוד. יוסף, הקדוש ברוך הוא יסוד של העולם, הוא הכל. הצדיק, יסוד נקרא כל, והקדוש ברוך הוא הכל. אבל בשביל להתקרב אליו, בשביל להכיר אותו, אז צריך לבוא למשה, לצדיק שמלמד אותנו איך להתקרב אליו. והאמינו בשם משה עבדו. אי אפשר להאמין בקדוש ברוך הוא באמונה שלמה בלי משה עבדו. רבי נחמן אמר, אי אפשר להיות איש כשר, מקטן ועד גדול בהתבודדות. לכן שיהיה ברור לי ולכל מי ששומע בעזרת השם, שאנחנו באים לפה בשביל מה? שנקבל על עצמנו כל יום, אלי אתה שומע? כל עם ישראל, אלי אתה שומע? ששעה אחת כל יום נשב, כולנו שמואל, כל החבר'ה, שעה אחת שנקבל, שעה אחת כל יום פגישה עם הקדוש ברוך הוא. לא מגיע לו את התענוג הזה. הוא נותן לך שעה, חיים 24 שעות. 24 שעות אתה חי, אתה נושם, הלב שלך עובד, הידיים זזות, הלב עובד. כמה עולה להפעיל בן אדם? יש מכשיר של מפעלת ריאות, זה חדר שלם, בשביל להפעיל ריאה אחת קטנה. ואנחנו חיים וזזים, אומרים לכל החברים שלנו שבת שלום, שלום, מה נשמע? והקדוש ברוך הוא
הוא מקנא לאשתו. כי יש הלכה שאם אישה בעיר מותר לה להתייחד אסור להתייחד עם בעלה כשבעלה לא, אסור להתייחד עם אף בן אדם כשבעלה לא בעיר. אז שבעלה בעיר, אז אימת בעלה עליה. זה לא אני פה, המרכז פה הקדוש ברוך הוא, והמרכז פה כל אחד מאיתנו. אתה שחקן הראשי, כל המיקרופונים פונים אליך כל יום, כמו שאתה רואה פה עכשיו, זה הכל מופנה אליך, פה זה רק הצגה. כל יום יש לך מיקרופון צמוד, יש לך מצלמה עליך. אתה עומד להתבודד לפני השם, השם אתה רואה אותי, שומע אותי, כל העולמות שומעים אותך. אתה זה השחקן הראשי, אתה משה רבנו, הקדוש ברוך הוא מתפלל אליך, הוא מבקש ממך. כמו שהוא מבקש ממשה רבנו, תן לי להוציא בני ישראל ממצרים. אז מה משה אומר? אין לי, זה לא יכול, לא, אני לא מתאים. אז השם אומר לו, מי שם פה לאדם? אדם קורא את זה, משה רבנו יש לו בעיה, השם פנה אליו, אני לא פונה אליי. אבל הקדוש ברוך הוא, התורה היא הייתה, הווה ותהיה. התורה ניתנה לך, היא לא ניתנה למשה רבנו. אתה פה הפועל, אתה פה החי, אתה פה השחקן הראשי. השם פונה אליך, אני מבקש ממך, בוא תדבר איתי כל יום שעה. רבי נחמן אמר, הלוואי, חז"ל אמרו, הלוואי להתפלל אדם כל היום כולו, כל היום מדבר עם השם, אתה רואה אותי, מסתכל עליי, תן לי אמון, תודה לפלאפל, תודה לתחינה, אתה משים אותי, מזיז אותי, רואה אותי, מסתכל עליי, שלום, השם שלום, ככה צריך להיות, וזה התכלית. אבל רבי נחמן הבטיח, שמי שיעשה את השעה התבודדות כל יום, יישב כל יום באיזה מקום, בבית, בכיסא, לא משנה איפה, וידמיין לעצמו דמיון חיובי, שיש לו מיקרופון ומאזינים אליו בכל העולמות. כל העולמות מחכים לו שיפתח את הפה. ואתה אומר, הקדוש ברוך הוא לא בא לי, אין לי זמן, יש לי עניינים, יש לי עבודה, יש לי זה. אבל הקדוש ברוך הוא אומר לך, מי נתן לך את כל זה? מי שם פה לאדם? אני נתתי לך פה. בוא תדבר איתי, הפה זה האישה של השם, זה הפה שלנו, מלכות פה. הפה נברא בשביל שיתחבר עם הקדוש ברוך הוא, שחווה תתחבר עם הבורא עולם. אז אדם לוקח את הפה הזה ולוקח אותו לגברים אחרים, לוקח את האישה של הקדוש ברוך הוא ומדבר עם כל העולם חוץ מהקדוש ברוך הוא. כמה המלך הזה, מלך עלוב, ריבונו של עולם, כמה אתה יכול לסבול, כמה אתה יכול להחזיק את העולם, נותן לכל האדם לאכול ולשתות ולנשום, ושעה אחת תגיד לך השם שלום, תודה שאני חייתי, אין לך זמן. אז כל מה שאנחנו לומדים פה עכשיו, זה בשביל להגיע לתכלית הזאת, שכל אחד יישב יקבע לו שעה בבית שלו, ויפנה לקדוש ברוך הוא במילים שלו. אברהם אבינו לא לקח סידור, התפלל מסידור 18. יצחק אבינו ילך תיקן מנחה. איזה מנחה הוא תיקן? הוא לא תיקן תפילת מנחה שלקח סידור ועשה מועדים והתחיל להתפלל מהסידור. התפילה של אברהם אבינו המקורית היא תפילה שהתפלל מעצמו, מליבו, לקדוש ברוך הוא. יצחק אבינו הלך לסוח בשדה, מה הוא דיבר? תפילה של אברהם אבינו? מה פתאום? אברהם אבינו יש לו בעיות אחרות, ויצחק בעיות אחרות, ויעקב תיקן ערבית, התפלל מעצמו במילים שלו. הדורות ירדו, תקנו תפילת 18, שאתה לא יודע להתפלל, תהיה כמו ילד קטן, ברוך אתה, תגיד, ברוך תן לי חוכמה, תן לי בריאות, תן לי פרנסה, תן לי למינים ולמלשינים, תקנו 18 ברכות. כי הדורות ירדו, בא רבי נחמן, מחזיר אותך לשורש, להתחלה. פעם רבי נחמן נסע עם איזה עגלון, והעגלון הזה ירד מהסוסים, הסוסים ירדו לבוץ, ושקעו, העגלה שקעה בבוץ. ובבוץ הזה, לאט לאט העגלון עשה מאמצים, והסוסים יצאו מהעגלה. אמר לו, איזה עגלון טוב אני, אתה רואה? יצאתי עם הסוסים מהבוץ. אמר לו רבי נחמן, גם אני עושה ככה. אני מוציא את האדם מן הבוץ, ומביא אותו לדרך הישרה. הדרך הישרה זה ישר לקדוש ברוך הוא, שרואה אותך עכשיו פה, שלום, מסתכל עליך עכשיו פה, שלום, השם שלום. הוא נמצא, הוא רואה אותך, מסתכל עליך, ואתה כל יום לא שם לו לב. לכן רבי נחמן אמר, אם אדם רוצה להציל את החיים שלו, יקבע לו שעה אחת כל יום לדבר עם הקדוש ברוך הוא. לא משנה מה תדבר. מי מזייף? מי שמחכה מזייף. אבל מי שבפעם מישהו קנה גיטרה, אמרתי לו תנגן, הוא לא יודע לנגן. אמרתי לו, תשמע, תנגן את הניגונים שלך. תגיד, אין לי בעיה, לא מחכה אף אחד, זה שירים שלי. כשאתה מדבר עם השם במילים שלך, אתה לא מחכה אף אחד, אתה עושה שיר חדש. אתה מדבר תפילה שעוברת בעולם, והתפילה הזאת עולה ישר לשמיים. כי רבי נחמן אמר שהמחבלים יודעים, שהמקטרגים יודעים, שאתה מדבר עם השם, זה תפילה חדשה. כשאתה מעביר סחורה ממקום למקום, הסחורה הזאת יודעים את המסלול שלה, יום יומיים שודדים אותה. אבל ביום השני, יום אדם מדבר תפילה מעצמו, זה תפילה שעוד לא הייתה אף פעם.
אז המחבלים לא יודעים, מחכים יום ראשון, פה מחכים בכביש הזה, עובר מהצד הזה ההוא. מגיע מהשביל הזה, עובר מהכביש ההוא. כל פעם כביש חדש, לא יכולים לתפוס מה שאתה מדבר. אתה בעצמך לא יודע מה שאתה מדבר. אז זה התפילה הזו עולה ישר לשמיים. אז כל מה שאנחנו מדברים פה עכשיו, זה בשביל שאדם כל אחד יבין, יציל את חייו. אמר רבי נחמן, אם אדם התבודדות מעלה גדולה מן הכל, לקבוע לו זמן בבית או בשדה או בחדר, ולדבר עם אנשים המילים שלו, להודות לו, לשפוט על עצמו, אני בסדר או לא בסדר. יש משפט, האם אני בסדר איתך או לא בסדר איתך. קשה לי להניח תפילין, קשה לי לשמור שבת, קשה לשים כיפה, תן לי כוח לשים כיפה, תן לי כוח ללכת בדרך שלך. ואיך שאדם מדבר עם השם המילים האלה, כל המחבלים והמקטרגים נשרפים. אומר אני ולא מלאך, אני בעצמי אעזור לו, אני בעצמי אציל אותך, אני בעצמי אעזור לך. אתה פונה אליי, אני אדבר, אני אעזור לך. אז כל מה שלומדים בו עכשיו, בשביל שהאדם יתעורר מהשינה ויקבע לו זמן כל יום לדבר עם השם במילים שלו, התפילה הזו עולה ישר לשמיים, בלי מקטרגים, בלי מחבלים. אז אמרנו, אישה היא מותר לה להתייחד עם אדם אחר כשבעלה בעיר. כשבעלה לא בעיר, אסור לה. מה עומק ההלכה של זה? עומק ההלכה, מצרים, שאדם לא יודע את ההלכה. מצרים, רבי שמעון בר יוחאי אומר, ויענו אותם בחומר לבנים ועבודה קשה. רבי שמעון בר יוחאי, שנוסעים אליו 500,000 למירון, הוא אומר שמצרים זה הכולל, מצרים זה הישיבה. שלא יודעים עומק ההלכה, ויענו אותם חומר קל וחומר, לבנים ליבון הלכתה. שההלכה לא ברורה, אז זה מצרים. מה עומק ההלכה של אישה מותר לה להתייחד בעיר שבעלה בעיר? מתייחד. כשבעלה לא בעיר אסור לה להתייחד עם אף אחד. למה? הבעל זה הקדוש ברוך הוא. אנחנו מותר, שאתה יכול לדבר עם כל בן אדם לדבר איתו, שאתה יודע שהשם נמצא פה, שומע אותך, רואה אותך, דבר עם מי שאתה רוצה, תביא מה שמרמז לך דרך הבן אדם הזה, מה אתה מרמז, מה שמרמז דרכך לבן אדם הזה, תחשוב על השם שמדבר עם בן אדם, אז מותר לך לדבר עם כל מי שאתה רוצה. אבל שהשם במוח שלך, השם מקנא לאשתו, אומר אתה אשתי, למה מדבר עם זה, מדבר עם זה, למה איתי אתה לא מדבר? האישה, מה זה סוטה? בעל מקנא לאשתו, למה הלכת ודיברת עם בן אדם אחר? אני חושד אותך שהלכת עם בן אדם אחר. לוקחים אותה לבית המקדש, יש אותה מים בבית המקדש, ואם היא באמת לא חטאה עם האיש ההוא, אז היא מקבלת ילדים, נולדים הילדים. אבל אם היא לא, אם היא באמת חטאה, היא מתה, צוותה ביטנה. אותו דבר, אם אתה מדבר עם אנשים, לא מדבר עם השם, כשאתה חושב על השם, כשאתה מדבר עם בן אדם, ואתה שותה מהמים שיוצאים מבית המקדש, המים של רבי נחמן זה מים שיוצאים מבית המקדש, התורה שלו היא תורה שיוצאת מבית המקדש, נהר המטהר מכל הכתמים, רבי נחמן אמר, אני נהר המטהר מכל הכתמים, מה זה אני? אם אתה תתבודד, אני אתאר אותך מכל הכתמים, אם יהיה לך שעה התבודדות כל יום, השעה התבודדות הזאת אני מבטיח לך, אומר רבי נחמן, שתקן את עצמך, כל הגלגולים שלך, מהאדם הראשון עד סוף כל הדורות, לא יהיה לך שום דין למעלה, אף מקטרג לא יכול לפתוח את הפה שלו. אתה פונה אליי, אני אעזור לך בכל התחומים. במשרד השיכון, במשרדי העירייה, במשרדי הממשלה, אני הבוס פה. דבר אליי, דבר איתי. אני פה אחראי על הכל, אל תשכח אותי. אז זה העניין של התבודדות. רבי נחמן בא להציל אותך. אדם הולך לתבוע. בא אומר לו, שמע, בא מישהו להציל אותו. אומר לו, רק תימני יציל אותי. אשכנזי, לא רוצה אשכנזי. מה משנה מה הוא? רבי נחמן זה מיקרופון של הקדוש ברוך הוא. רבי נחמן זה צדיק שהשם שלח אותו לפה בשביל להעיר אותך מהשינה. אתה בא לרופא, אתה מדבר איתו. נו, מה היה בבחירות? מה היה בעירייה? מה קרה? מה זה? טוב, מה הדוקטור נתן לך? נתן לך איזה כדור? הכדור של הרופא זה שעה התבודדות. כל יום שב בבית, תדבר עם השם במילים שלך. לא משנה איפה, בחדר. תקבע לך בכיסא הזה, כל יום אני פה מדבר עם השם. בחדר הזה, תחת בפרדס הזה, בשדה הזה, לא משנה איפה. פה אני יודע, סגרו לי במוח, שעה אחת אני מייחד לך. ואז כל יום תהיה בשמחה. כל יום עשיתי את שלי. אני דיברתי עם השם. כמו שאחד הולך לאיזה מפעל, ויש לו איזה משהו, זה פצע ברגל. והולך למנהל, אומר לו, יש לי שחרור, תן לי שחרור. המנהל נותן לו שחרור. בא למפעל, אז בעל הבית, בעל המפעל, המנהל עבודה, אומר לו, שמע, אני אפטר אותך. למה? כי אתה הולך בלי נעליים, יש פה בבית חרושת של זכוכיות, אני אפטר אותך, כל הפעמים צועקים עליו. הוא מוציא את הוויזה, אומר לו, תשמע, אני דיברתי עם המנהל הראשי, הוא אמר לי ללכת חודש עם כפכפים. אז מותר לך, השם דיברת עם השם, אתה מכוסה.
אף אחד לא יכול לפתוח פה. למה התפילה שלך לא כל כך יפה? התפילה שלי תפילה מקורית. התפילה שלך זה תפילה של משה רבנו. שמשה מוציא את בני ישראל ממצרים, זה להוציא דיבור מהגרון. מצרים זה הגרון, פרעה זה העורף. העורף. היה אחד שחלם, שהיה לו מוות קליני בתאילנד, ועלו אותו לשמיים, היה לו סבא צדיק, ודיבר בכל האמת. זה היה ראש חודש ניסן, הוא דיבר בלילה ביום שלישי, בכל האמת, הוא דיבר ברדיו, הוא אמר, בשמיים, כל הישיבות ריקות, תראו אותו בשמיים, יש ישיבה של רבי נחמן מברסלב, כל הצדיקים נמצאים שם, וכל הצדיקים שם שמחים, והתורה שלמדו שם, היא נמצאת פה. מה זה פה? משה רבנו זה אתה, השם מתחלל אליך, בוא תוציא את מצרים. מה זה בני ישראל? בנים של ישראל, אתה נקרא ישראל, הבנים שלך זה מילים שאתה מוציא מהפה. מה זה חמושים עלו בארץ מצרים? חמושים, אדם מסביר, אתה קורא פעם 70 פירושים של התורה, פעם היה חמושים, יצאו חמושים, אחד מחמישה יצאו מצרים. מתי זה היה? באיזה ציור? איך נראו מצרים? ציור מקום בזמן מסוים, וזה נגמר. אבל התורה היא נצחית, התורה היא קיימת אצל כל אדם ואדם. הקדוש ברוך הוא פונה אליך, תוציא את הדיבור מהגרון, תדבר עם בני ישראל, תוציא את הדיבור מהמצר שלך, מהגרון שלך, וזה חמישה מוצאות הפה. בפה יש אותיות גרוניות, לשוניות, שפתיות, יש 5 קבוצות בדיבור. אותיות שיוצאים מהגרון, אותיות ה' עין, אותיות חך, חף, למד, אותיות שיוצאים מהלשון, פי, זה קבוצת אותיות שיוצאים מהפה, מהשפתיים, מהשיניים, סמך. תחלק את הכ"ב אותיות ל5 קבוצות, גרוניות, שפתיות, לשוניות, חיקיות, ושפתיות ושיניות של מהשיניים, לשוניות מהלשון, ד'. אז זה 5 מוצאות הפה. לא פעם חמושים עלו משני 3,000 שנה ואתה יכול לישון. רבי נחמן אומר לך, קום, תעורר מהשינה, תוציא את בני ישראל מצרים שלך, מהגרון שלך. אתה הכוכב הראשי, אתה משה רבנו, הדעת שלך משה לקח את עצמו יוסף איתו. אתה פעם לקחת את עצמו יוסף איתך, אדם יגיד לך, תשמע, בשמיים שאלו את הבן אדם שאלה כזאת, קיימת מה שכתוב בספר התורה? נותנים לו ספר תורה. האם קיימת מה שכתוב פה? מה יענה כשיגידו לו, אתה לקחת את עצמות יוסף איתך? מה יענה? מה יגיד? כמה עצמות יוסף יש? פעם אחת לקחו ונגמר. אבל עצמות יוסף זה עצמות הצדיק. רבי נחמן בתורה ק"א, שאדם מקבל עול תורה שלם. מה זה עול תורה שלם? שהוא מבין את התורה נכון. שלך לך מארצך זה אתה. לך לך מארצך זה אתה. להוציא דיבור מהגרון זה יציאת מצרים. אז בשמיים אמרו לו לזה, הראו לו שכל הצדיקים יושבים שומעים תורה מרבי נחמן מברסלב, והתורה שלמדו שם נמצאת פה. מה זה פה? הפה זה חמושים עלו, הגרון זה מצרים, משה זה אתה, הדעת שלך, פרעה זה העורף, אותיות פרעה זה העורף, גם פרעה זו התמונה שהשם מתגלה לך כל יום, זה פרעה. השם הוציא אותך ממצרים כל יום, אתה צריך להוציא את עצמך מהדמיון, מהמדמה. פרעה יש לנו פריעה, יש לנו התגלות, פרעה גם הפרעה, כתוב ודש, נתן לך לחם, מאפיית אחדות, אבל תגיד השם זה הלחם שלך, נכון שכתוב שם אחדות, אבל זה הפרעה, אתה נתת לי לחם, אתה מנשים אותי. עכשיו, כתוב, אמרנו ככה, שאומר רבנו, שראתה, כתוב ככה, שאומר בחיי מוהר"ן, רבי נחמן, שהקדוש ברוך הוא לא עושה לי את זאת, שאיש מאנשי יוצא באמצע. שאיש מאנשי יוצא באמצע. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא לא עושה לו את זה, תראו איזה כוח של צדיק, שאומר שהקדוש ברוך הוא לא עושה לו את זה, שאיש מאנשיו יוצא באמצע. זאת אומרת, לא יגמור את החיים שלו לפני שיתקן את עצמו, ולא יבוא בגלגול יותר. למה? מי זה איש מאנשיו? איש מאנשיו זה אחד שמדבר עם השם, זה איש מאנשיו. תלבש ג'ינס, תלבש איך שאתה רוצה, הבגדים לא מתייחסים בכלל. רבי נחמן זה רב של נשמה, זה רב של נשמה, של דיבורים, שתדבר עם השם, אתה מתעורר מהשינה. לכן, כדאי להיות איש מאנשיו. איך נהיה איש מאנשי רבנו? איש מאנשיו זה אחד שמתבודד כל יום שעה התבודדות. לאט לאט זה יהפוך לך לכל היום. אבל הוא הבטיח, מי שיתבודד יתקן את עצמו, והוא ערב על זה. מאדם הראשון עד סוף כל הדורות. יישב בשעה בחדר, ישפוט את עצמו. האם אני אעשה בסדר? תודה לך, הודעה, משפט, ישפוט את עצמו. וגם יגיד לעתיד לבוא, תתפלל על העתיד. יש הרבה מה להתפלל.
המשכן נבנה מהמילים, מהדיבורים. משה רבנו בנה את המשכן מתכלת וארגמן. רשב"י בנה את העולם, את המשכן מקבלה. הארי בנה את העולם מכוונות. הבעל השם טוב בנה את העולם מחסידות. רבי נחמן זה לא חסידות, רבי נחמן זה דיבור עם השם. רבי נחמן זה רב שמעיר אותך מהשנה. קח את הכדור של הדוקטור. הדוקטור נותן לך כדור כל יום שעה התבודדות. אנטיביוטיקה לוקחים כל יום כדור. הכדור זה הדיבור עם השם, ולאט לאט תראה מה יקרה איתך. אתה תתחיל כל יום לחשוב על השם גם ברחוב, גם בבית. כשעושה חביתה, אתה מסתכל עליי, השם. תשאל מקובל, מה הכוונות של חביתה? זה לא כתוב בכוונות של חביתה. אבל כשאתה חושב על השם, השם מסביר לך מה הכוונות של חביתה. השמש זה הקדוש ברוך הוא, רומז לשמש, לחלמון. החלבון זה הצהוב, זה השכינה. אתה מערבב את האמונה, את האמת עם האמונה. אתה מכוון, כשאתה עושה חביתה, אתה חושב על השם, הנה אמת ואמונה. הקדוש ברוך הוא חותמו אמת, האמונה זה השכינה. בקיצור, זה כוונות של חביתה. הקדוש ברוך הוא ילמד אותך תורה כזאת, שגם המקובלים לא יודעים אותה. רק תדבר עם השם, יתגלו לך כאלה הלכות, כזאת עולם שלם, חיים כאלה חיים. תחיה חיים עם השם. זה ראה חיים אישה אשר אהבת. מכאן שהתקררה דעתו בחווה. אדם לא ירגע עד שלא ידבר עם השם. חווה זה האמונה, חווה זה הקדוש ברוך הוא. התחתן עם האישה הכי יפה בעולם, אבל הוא לא ירגע עד שלא ידבר עם השם. שהדיבור שלו יהיה עם הקדוש ברוך הוא. ואז נאסר להם עריות. מה זה נאסר עריות? הוא אוסר את התאוות, אוסר את התאוות ניאוף, אוסר, מבטל אותה. אומר רבי נחמן, אם תהיה איש שלי, השם אני ערב לך, שהשם לא עושה לי את זאת, שאיש מהאנשה יוצא באמצע. אף אחד לא יגמור, לא יסתלק מעולמו, לפני שיגמור את כל התיקון שלו, ולא יצטרך להתגלגל. זה איש מהאנשיו. איש מהאנשיו זה איש מתבודד. ומקטן ועד גדול, אי אפשר להיות איש קשר בלי התבודדות. וכל מה שאנחנו נמצאים פה עכשיו בשביל מה? בתור עד, להעיד שזה אמת, להעיד שזה נכון. רבנו הוא מלאך שהשם שלח אותו מהשמיים לפה. אל תחליף אותו, אל תמר בו, אל תחליף אותו למישהו אחר. הוא יביא אותך למקום, הוא יביא אותך לאמונה. לכן אומר כאן, כתוב ככה, שראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל הנביא. אז נספר פה בתורה, בדיבור כאן שמדברים, נגיד כמה מילים, כמה דברים שהקדוש ברוך הוא מראה לבן אדם שמתבודד, כמה דברים שזה נקרא לזה מראות אלוקים. מראות אלוקים, מה השם מראה לאחד שמדבר עם השם. דיבור עם השם זה וישרים שמנקים בזכוכיות. כשאתה מנקה את הווישרים, אז השם מראה לך את פניו, את ההשגחה. אז נתחיל פעם אחת, אני אדבר קודם כל, בהתחלה כמה נסביר, בתוך כדי דיבור נסבר את ההשגחה. אבל לכל אחד יש לו השגחה שמתגלה לכל אחד ואחד. רק אני בתור עד מעיד שממני זה שזה אמת. חשבתי יום אחד לקנות מכשיר MP3. אמרו שצריכים להקליט ב-MP3. כל המוח שלי ביום, כל היום MP3. אמרתי, ציטטתי לבנימין, אומר לי, שמע, MP3 צריך לחבר אותו למכשיר וזה. הלכתי אחות בוקר, בשעה 12 הייתי ערב, לא אכלתי כלום. קניתי 3 בורקסים, וקניתי בקבוק. בכתוב בקבוק הזה, כתוב טמפרי, כתוב פה MP באנגלית, MP, 3 זה 3, הנה הבקבוק פה, MP3. תודה הקדוש ברוך הוא, זה נפל מהשמיים. מה, הם מצלמים? נו, השם מצלם. זה MP, טמפרי, זה MP3, MP3. ריבונו של העולם, מה זה? השם אומר לי, דש עם שיר, אתה שר לי, אתה מדבר עליי כל יום, אני אתן לך דש מהשמיים. זה נקרא MP, דש עם שיר, תשיר לשם כל יום, דבר איתו, זה MP3. זה טמפרי, MP3, 3. אמרתי שם שלום, צלמתי עם הטמפרי הזה, ובאתי פה לצלם איתו גם פה, להגיד לכם עד, יש פה עדות של רבי נחמן אמת, התורה הזאת, הבבא סאלי בא אליו בחלום, הבן של בבא סאלי בא אליו בחלום, במנחה של שבת, אמר לו, מה קורה בשמיים? אמר לו, כל הצדיקים, אמר לו, למה אתה ממהר? אתה ממהר, תדבר איתי עוד. הבבא סאלי חלם חלום, במנחה של שבת, שאחרי שהבן שלו בבא מאיר נפטר. אמר לו, למה אתה ממהר? הוא אומר לו, אני ממהר לשמוע תורה מרבי נחמן בברסלב. כל הצדיקים הולכים לשמוע תורה מרבי נחמן בשמיים.
למה לחכות לשמיים? תחיה פה, תלמד את התורה של רבי נחמן פה, תדבר עם השם פה, אתה תהיה הכוכב הראשי. בהמשך, ראתה שפחה על הים, אומר רבנו, שלא ראה יחזקאל הנביא. אבא אומנה, כתוב בגמרא, היה מקבל דש מהשמיים כל יום דש מהשמיים. אביי ורבא היו מקבלים דש פעם בשבוע, פעם בשנה. אביי פעם בשנה, רבא או אחד מהם פעם בחודש. חשב דעתם, אבא אומנה בסך הכל חובש, היה מקיס דם. ואבא אומנה הוא היה אדם פשוט, אבל אביי ורבא גדולי הדור, חכמים גדולים בגמרא, איך ייתכן שאדם כזה פשוט מקבל דש מהשמיים כל יום, ואנחנו גדולי הדור פעם בשנה, פעם בחודש? איך זה יכול להיות? עשו שאלת חלום, שאלו בשמיים מה קורה, ענו להם מהשמיים, לא מצית למעבד כעובדא דאבא אומנה. אתם לא עושים מה שהוא עושה, הוא עושה עבודה מיוחדת, הוא היה מקיס דם, הוא היה מסתיר את העיניים שלו, היה שם קופה, מי שרוצה לשים ישים, לא רוצה לשים שלא ישים, היה לו מין דבר מיוחד. רבנו אומר בתורה למד, אבא אומנה זה הנקודה שבינך לבין השם. כשאתה מדבר עם השם, אף אחד לא כמוך בעולם, לא מהאדם הראשון, לא היה אחד כמו שמואל או כמו אלי שמדבר עם השם, לא היה תפילה כזו, אין לך תחליף. אתה לא מבין שאתה כוכב הראשי? אתה כוכב הראשי, אתה, כתוב יש סרט הטוב הרע והמכוער. מי זה הסרט הזה? מי עשה את הסרט הזה? כתוב ברוך הוא, הטוב זה הצדיק, הוא טוב, הוא מציל את המכוער. אנחנו מכוערים, מבוקשים בכל המדינות. הרע זה הסמך בהם, היצר הרע, הוא מציל אותך. כל פעם אתה תלוי על חבל, והטוב מציל, יורה לו לתוך החוט, מציל אותו. הטוב זה הצדיק. אנחנו מכוערים, מלאים עוונות, מלאים תיקים, מבוקשים בכל המדינות, בכל העולמות, לא שמענו שבתות, לא הלכנו תפילין. אבל כשאתה מדבר עם השם, הצדיק מציל אותך, אבל אל תחליף אותו. אל תחליף אותו לעולם, אל תמר בו, תחזיק ברבי נחמן חזק, תלמד את התורות שלו בעל פה, תלמד לקוטי תפילות, לקוטי הלכות, תתבודד כל יום שעה התבודדות, זה התרופה שלך. לאט לאט תתחיל לחיות עם השם כל היום, ברחוב, בדרך, השם שלום, תודה רבה, מה את נשמעת, אתה מסתכל עליי, עיטורית, אני הולך ברחוב ז'בוטינסקי, השם מסתכל עליי, תעביר אותי את הכביש, פעם אמרתי השם תעביר אותי את הכביש, פעם שכחתי, בא ילד קטן אומר לי, אתה יכול להעביר אותי את הכביש? אמרתי, השם, אתה אומר לי, מזכיר לי, תעביר אותי את הכביש. בבני ברק מעבירים את הכביש, ילדים לא יכולים לעבוד את הכביש. השם מזכיר לך מילד קטן. אז ראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי. יחזקאל הנביא ראה את השמיים. תראו, בספר יחזקאל מתאר את הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אין לו שום תמונה, לא רואים אותו. אבל הוא מתאר את הזעיר אנפין, את המלבוש שלו, את המלך, שום תשים מלך המלך. הקדוש ברוך הוא דומה למלך, יושב על כיסא רם ונישא, מלאכים מסביבו, אבל זה עדיין לא מלך בעצמו. הבורא עולם זה המלך בעצמו, האינסוף, הוא נמצא פה, הוא רואה אותי עכשיו, מסתכל עליי, מאזין לי, חד, שומעי, השם אתה שומע אותי עכשיו, זה האינסוף, הוא נמצא בכל מקום, אותו אנחנו עובדים, אבל כשמדברים איתו, ממשיכים אור לכל העולמות, לכל הספירות, לכל המידות. אז ברגע שאדם מדבר עם הקדוש ברוך הוא עולה ישר לבורא עולם, ישר לאינסוף. אז ראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל הנביא. אבא אומנה זה איש של אמונה, שמדבר עם אבא, שמדבר עם השם. אף אחד לא יכול להחליף אותך בעולם, אף אחד אין לו תחליף, אין תחליף אליך, אתה מיוחד פה, אתה כוכב הראשי. אתה מדבר עם השם במילים שלך, שהמילים האלה, הקדוש ברוך הוא עוד לא שמע בחיים פעם אחת כמוך, איש כמוך. דוד המלך, לא בעיות עם משרד השיכון, כתוב במשרד השיכון בתהילים, לא כתוב, יש לי בעיות עם משרד השיכון, תעזור לי, זה לא כתוב בתהילים, זה מילים חדשות. אז ראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל הנביא. יחזקאל הנביא זה צדיק שראה את הקדוש ברוך הוא, ראה את הספירות למעלה, את המידות שלו. אבל ראתה שפחה על הים. מי זה שפחה? בן אדם שמתבודד זה שפחה. אנשים פשוטים, אנשים כמונו. אבל אתה יכול לראות מראות אלוקים, מה שגם יחזקאל הנביא לא רואה. גם גדול הדור לא יכול לראות מה שאתה רואה. אם גדול הדור לא מתבודד, אם גדול הדור אין לו התבודדות. מוכר את יוסף הצדיק. יוסף הצדיק מכרו אותו קדושים צדיקים, יהודה היה צדיק. אמרו לו, המלך תמלוך עלינו. יוסף הצדיק מספר חלומות. ראיתי 12 כוכבים שתחווים לי. אני הרבי שלכם, השם שלח אותי בשבילכם להרים אתכם אליו. אמרו לו, המלך תמלוך עלינו. אתה ילד קטן, מה אתה מבין? מכרו אותו, אבל בסוף הודו לו.
אתה יוסף הצדיק שתחוו לו, קראו את הבגדים שלהם. שהקדוש ברוך הוא יגיד, אני יוסף, אני הייתי איתך בבית, ברחוב, בדרך, למה מחרת את הצדיק שלי, את רבי נחמן, מה תעשה? תקרא את הבגדים שלך, למה לחכות לקרוא את הבגדים? למה לחכות לקרוא את הבגדים? זה תורה, זה נבואה, זה לא סיפור שקרה פעם. השם יגיד, אני יוסף, רבי נחמן יגיד, אני הצדיק שלחו אותי משמיים אליך, למה אתה מכרת אותי? למה תקרא את הבגדים אחר כך? יוסף מספר חלומות, רבי נחמן מספר, אני איש פלא, נשמתי פלא גדול, אל תמכור אותי. אל תתייחס אליי, תשמע מה שאני אומר לך, אני להציל אותך. אז מה אתה אומר לו? המלוך תמלוך עלינו, רק אתה יודע את כל התורה כולה, מי אתה בכלל? ואז מוכרים את הצדיק, ואז נעלם הצדיק מהעולם, והאדם ישן, נשאר ישן, חושב פעם היה נוח, פעם היה אליעזר, השם ביקש רק ממשה רבנו להוציא בני ישראל ממצרים, רק ממשה הוא ביקש, הוא ביקש ממך, ושהוא אומר לך, מי שם פה לאדם? תן לי את הדיבורים הנכונים, תן לי את המילים שלך, תוציא את בני ישראל מהגרון שלך ממצרים. אז ראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל הנביא. יחזקאל הנביא, הוא היה צדיקים גדולים, ענקיים, אבל אתה תראה יותר ממנו. פעם, בשבת, אז אמרתי לילדים שלי בבית, בוא נעשה תמונה. אמרתי אז מדברים דברי תורה, לוקח הרבה זמן, בוא נעשה תמונה עם הקדוש ברוך הוא. אז כל הילדים ככה הסתדרו ביחד, ואז כולם עמדו והסתכלו, עשו לנו תמונה, ככה עם השם, וכולם חייכו, תמונה בשבת, בערב שבת. למחרת בבוקר, הילד שלי מביא תמונה מהבית הכנסת. אמרתי, תראו, פתחו את התמונה. יש פה אחד שלומד, קורא את העלון הזה. בתוך התמונה יש פה עלון קטן. העלון הזה זה עלון, זאת אומרת, זה אני פה קורא את העלון. ואז, בתוך העלון הזה, אני קורא את העלון, ואמרתי, פתחו את התמונה. בשבת פתחו תמונה. ליד, בבית שלי, מי שהיה בבית, יש פה עדים, נכון? בבית שלי יש פה תמונה של הבן איש חי, כמו זה. הבן איש חי, זה דומה לו. פה יש לי ארון גם כן ליד זה. הילדים, יש לי ילד, יש לי דומה לזה, דומה לזה, דומה לזה. אשתי אומרת, מה, זה אני? אמרתי, לא, זה לא דומה, אל תפגעי, זה לא את, אבל זה דומה. רק זה בחינה. אבל את מגישה אוכל. הנה הילד שלי הגדול, הקטן, הבינוני, פתחו תמונה בשבת. ופתחים תמונה בשבת, צילמתי עם כל המשפחה בליל שבת, בערב, השם בבוקר פיתח את התמונה, הנה התמונה, הנה אני יושב פה, קורא, יש לי מנורה בדיוק כמו זאת, יש לי פה ארון ספרים, אז זה דש מהשמיים. ראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל הנביא, ראתה שפחה על הים, אתה רואה, אנחנו מבחינת שפחה, מלאים תיקים, המכוער, מבוקש בכל המדינות, אבל יש לך הטוב, מציל אותו. הרע אמר, מי מציל את הצדיק הזה? מי מציל את המכוער הזה? יש לו מלאך זהוב, הולך לפניו. קליט איסווד היה בלונדינים, היה מלאך זהוב, זה צדיק, זה דוגמה. היצר הרע אומר, מי מציל את הבן אדם הזה? יש לו רבי נחמן, הוא הצדיק הולך לפניו, הוא מציל אותו, כי הוא מתבודד. אתה מדבר עם השם שעה התבודדות כל יום, השם יציל אותך בעולם הזה, בעולם הבא. והשעה הזו היא מילים שלך, אף אחד לא יגיד לך, לא דיברת יפה, זייפת, לא זייפתי, זה שיר חדש, זה גיטרה חדשה, מגינה חדשה, אתה לא מחכה אף אחד, אתה הכוכב הראשי, אתה משה רבנו, דעתך משה, גרון זה מצרים, פרעה זה עורף. נמשיך בהמשך, כתוב פה, פעם אחת, מישהו ביקש ממני לכתוב בספר תורה שתי מילים, היה פרשת ראה. מה זה פרשת ראה? כללה וברכה. כללה וברכה. יש כללה ויש ברכה. כללה, איזה שבט מוכן לעמוד על הכללה? הר גריזים, כתוב 6 שבטים עלו על הר גריזים, 6 שבטים עמדו על הר עיבל. למה השבטים עמדו על הכללה? הר עיבל זה כללה, אלא הכללה כשלא מבינים את עומק ההלכה. הכללה כשלא לומדים את ההוראה נכון. הכללה כשיש כלים, ציצית, חוטים, תפילין, בית פה. התפילים האמיתיות זה התבודדות. נפתלי אלוקים נפתלתי, דבר עם השם מהלב, תפציר בו, תרחם עליי, תקרב אותי ותתבייש ממנו, זה התפילים האמיתיות. ציצית, השם מציץ עליי. נכון שיש הלכה רגילה, ציצית שיש חוטים עליך, אבל זה הגוף של ההלכה. הנשמה של ההלכה זה השם מציץ עליי, זה הנשמה של ההלכה. אז לכן, אם אדם לא יודע את העומק ההלכה, הוא מתחיל במצרים, הוא ישן, כי מצרים זה לימוד תורה של 6 שעות שנה. אז ארמפין זה 6,000 שנה, זה וו של שם השם, זה שנה. יש תורה של אריכמפין, של עתיקה סתימה, של תורה בעולם הבא, תורה של ראייה, של השגחה.
רבי נחמן זה תורה של עולם הבא. רבי נחמן זה תורה של עולם הבא. אז פרשת ראה, 6 שבטים עומדים על הר עיבל, 6 שבטים על הר גריזים. למה 6 שבטים עלו להיות כללה? מי יסכים לעלות על הר של כללה? אלא הכללה זה לא כללה, היא הכללה כשאין את האור הפנימי. 6 בקבוקי קולה על צד שמאל, 6 ליטר קולה בצד ימין. מה שווה קולה בלי בקבוקי קולה בלי הקולה? מי מוכן להיות בקבוק בלי קולה? אבל כשאתה מחבר את הבקבוק עם הקולה זה מושלם. הר גריזים זה הכללה, הר עיבל זה הברכה. עכשיו הוא אומר לך, אם תלמד את התורה בלי עומק ההלכה, בלי ההלכה הפנימית, אם תלמד את התורה בלי הנשמה שלה, שציצית השם יציץ עליך, תפילין נפתולי אלוקים נפתלתי, הפצרתי להיות שווה כמו אחותי. זה התפילין האמיתיות, זה התפילין האמיתיות שאתה מדבר עם השם. זה נפתולי אלוקים נפתלתי. בשמיים שאלו אותך קיימת מצוות תפילין? קיימתי, אבל בגן עדן העליון לא תוכל לעלות. התפילין למעלה זה התבודדות, ציצית השם יציץ עליך. איך תיכנס לעולם הבא? איך תבוא לעולם הבא בלי הרוחניות שלה? לא על הלחם לבדו יחיה האדם, על מוצא פי השם יחיה האדם. הנשמה זה המוצא פי השם. בכל הלכה יש רוחניות וגשמיות. אדם חי גם מהגשמיות, והחיצוניות זה כמלבוש החיצונים. לכן הר גריזים זה הכללה, הר עיבל זה הברכה. שאתה לומד את ההלכה כגשמיותה, גופי הלכות, עם ציור מקום וזמן. מצרים היה במצרים המפה שמה. בני ישראל נראו גדולים בצורה כזאת, איך הם נראו? מתי זה היה? באיזה זמן? באיזה ציור? באיזה מקום? זה בריאה, יצירה, עשייה. אבל עולם האצילות זה עולם הנשמות. הנשמה היא לא מוגבלת. בני ישראל מצרים זה כל יום, בכל אדם, בכל הזמן, בכל מקום. זה הר גריזים, הר עיבל. בקיצור, אחד אומר לי, תכתוב לי על הספר, בספר תורה יש שם 2 קשתות כאלה, תכתוב לי לעילוי נשמת וכל זה. אז אני צלצלתי לאחד בבני ברק שכותב ספרי תורה, וכתבתי לו לשאול איך כותבים. אמר לי, תכתוב בצד ימין את כל החיים להצלחת האדם זה וזה, ועל צד שמאל תכתוב את הנפטרים לעילוי נשמת זה וזה וזה. טוב, כתבתי את זה על דפים, והוא אמר לי, תעשה לי טובה, תעשה לי את זה ביום שישי הזה. באתי יום שישי מהכולל, כתבתי את זה על 2 העמודים האלה, 2 הדפים האלה, הולך בערך לבית שלו, קורא 2 אחד תרגום, פתאום מקבל חום במוח. ריבונו של עולם, מה עשית לי פה? פרשת ראה, הייתה פרשת ראה, הר גריזים הר עיבל. הוא אומר לי, תכתוב את הנפטרים, את החיים על צד אחד, זה הר עיבל. זה הר גריזים. הר עיבל זה פה, אתם רואים פה, זה הצד השני. 2 הרים, הר עיבל והר גריזים, החיים והמתים. פרשת ראה, ריבונו של עולם, זה דש מהשמיים. אני אותו יום כתבתי את זה, דווקא בערב יום שישי, זה נקרא כמו הר, אתם רואים הר גריזים זה החיים, להצלחת ברכה, זה לעילוי נשמת המתים. אבל אם אתה לומד את התורה בצורה של מתים, זה כללה. נו, יוסף חי, מת, נפטר, קבור בשכם. משה חי, קבור בגלל הר גריזים, קבור. נו, אברהם אבינו חי, נפטר. זה אתה. ויקבור אותו בגיא. פעם קברת את משה בגיא. אני רוצה לקבור את משה. משה זה הדעת שלך, תקבור אותו אצל השם. ואז בית פעור, אומר רבנו בתורה ד', בית פעור לא יכול לפעור נגדך בצירופים רעים. בית פעור זה היצר הרע, לא יכול להבין אותך. תראה מה קרה, תראה מה היה. תקבור את משה שלך בגיא. מי זה הגיא? זה הקדוש ברוך הוא. העמק זה עין, עמק זה ענווה, עמק זה עין. במקום גדולתו אתה מוצא ענוותנותו. תקבור את משה בגיא שלך, את הדעת שלך תקבור במשה. אם אתה מדבר עם השם, אתה קובר את משה שלך בעין, אצל השם. בית פעור לא יכול לפעול נגדך בצירופים רעים. זה משה, זה אתה, הכל קורה אצלך. אתה הכוכב הראשי, אתה שר כל יום התבודדות, שיר שעוד לא היה בעולם, זה עולה ישר למעלה, המחבלים, המקטרגים, לא יודעים את השביל הזה. התפילה שהתפללת היום בהתבודדות שלך לא כתובה באף מקום, אף אחד לא יכול להחליף אותך. אתה הכוכב הראשי, אתה המרכז של העולם, כל הפרוז'קטורים מופנים אליך. תן להשם את ההנאה שלו, תן להשם את הכיף שלו שברא אותך,
שאתה אומר, אתה דבר איתי. פעם יש לנו בחור קוראים לו אפי, אחד מהחבר'ה, פעם לא התבודד איזה שבוע, בא הביתה, אבא שלו אומר לו, תגיד לי, למה אתה לא מדבר איתי? אני אבא שלך. מה הנאה שאבא לא מדבר, הילד שלו לא מדבר איתו? כל הכיף שלי שאתה מדבר איתי. הוא קיבל חום, אמר תראה מה זה, הוא אומר לי דרך אבא שלי, אתה אבא שלי, למה אתה לא מדבר איתי? רץ מיד לפרדס, לדבר עם השם. הקדוש ברוך הוא מחכה למילים שלך, הקדוש ברוך הוא מחכה לך שתדבר איתו. אל תישן. רבי נחמן זה רב שמאיר 100 שנה, כנשר על גזליו ירחף. נשר זה הצדיק, מלא רחמים, מעורר אותך את המוחין שלך, קנה חוכמה קנה בינה. הקנה חוכמה קנה בינה זה המוח, המוחין שלך. המוחין שלי נגזלו, גנבו אותם, היצר גנב לי את השכל. בא רבי נחמן מאיר אותך 100 שנה, כנשר על גזליו ירחף, כנשר יעיר קינו, הוא מאיר את המוחין שלך. אל תישן, תן לשם את הכבוד שלו. איך מכבדים בן אדם בדיבור, בכבוד. השם, אתה בבית שלי, אתה רואה אותי, מסתכל עליי, אתה נמצא פה. אומר כאן, אומר בהמשך, נמשיך כאן את העניין הזה, שראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל הנביא. אז סיפרנו פה כמה קטעים בתור עדות, שמה שהשם מלמד לבן אדם. נמשיך כאן, מה זה פרה אדומה? כתוב, תבוא אמא תקנח צועד בנה. שאלו בן אדם, נו, היה לך פרה אדומה, נתקלת פרה אדומה, יגיד רגע, פרה אדומה היה באיזה קיבוץ, עושה מו, אדומה כזאת, אולי חשבו שהיא אדומה, לא אדומה. הגשמיות איננה, אבל הרוחניות נמצאת. הרוחניות של הפרה האדומה היא הנשמה של התורה. פרה אדומה זה התבודדות. כשאתה מדבר עם השם, אומר הקדוש ברוך הוא, כל ענות אני שומע. מה זה כל ענות? כל שמעלים את השומע. אם אתה לא מדבר עם השם, זה מענה את הקדוש ברוך הוא. למה אתה אומר היפנים עושים דיסקים יפים? אתה אומר היפנים עושים מכוניות טובות. למה אתה אומר זה אני? זה מענה את השומע. מענה כביכול את הקדוש ברוך הוא. לכן אל תענה, עד כל ענות, כל שמענה. תבוא אמא תקנח צועד בנה. תבוא הפרה האדומה, שמשה רבנו לקח פרה אדומה ושרף אותה, ויזע על כל עם ישראל וטהר אותה מטומאת מת. העגל, לא פעם היה עגל, לא השתחוות לפסל, נכון, אל תעשה לך פסל או מסכה, לא השתחוות על שום פסל. אבל הפסל האמיתי, שאדם לא שוכח את השם ואומר שהיפנים עושים לו מכונית יפה. הפלאפל טעים מהחנות. זה העגל. שאתה מדבר עם השם כל יום, תודה על הפלאפל, תודה על המכונית, תודה על הרגליים, על הנעליים. אתה עושה לי את הנעליים שלך, הוא מכפר את העגל היומיומי. תבוא הפרה, תבוא האמא, תקנח צועד בנה. תבוא הפרה האמא של העגל נקראת פרה. תבוא התפילה שלך, ההתבודדות שלך, ותכפר על העגל היומיומי. למה אמרת שהלכת וזזת והבנת וקנית והבנת? למה אתה אומר את זה? תבוא לדבר עם השם, תכפר על העגל, על הכפירה של כל יום ויום. זה העגל האמיתי, זה הכפירה שלך, אתה מרגיז כביכול לקדוש ברוך הוא. תבוא הפרה, לשנה פרים לשפתנו, הפרה זה התפילה שלך, ההתבודדות שלך, תכפר על העגל היומיומי, והשם נרגע, כדאי לי שבראתי אותך, כיף לי שבראתי אותך, אתה עושה לי נחת, אתה מדבר איתי, אתה אומר שהיפנים זה אני, והחומוס זה אני, והפלאפל זה אני, אתה עושה לי נחת, כדאי לך לחיות, תחיה עם השם, תחיה איתו, תדבר איתו. כתוב פרשה, אז בוא נסכם, יוסף הצדיק, אתה לקחת את עצמות יוסף איתך, ושאלו, אבל יוסף כמה עצמות יש? פעם אחת לקחוח אותו, מה אני אלך לפור ביעור עכשיו לחפש עצמות? כבר הוציאו את משה רבנו. זה כשאתה רוצה את ציור מקום בזמן, פרעה חד פעמי, מצרים חד פעמי. התורה היא לא רק חד פעמית, התורה היא נמצאת נצחית לנצח. עצמות יוסף זה עצמות הצדיק. קח את השכל של רבי נחמן, את התורה שלו, את ההסברים שלו, קח את הדעת שלו. פעם רבי נחמן, מישהו העביר אותו, העביר רבנו, איזה אחד העביר אותו בסירה, אמר לו, רבי נחמן, קח את הכיפה שלי. הביאו את הכיפה שלו. בא לפני רבי נתן, אמר לו, תראה, רבי נחמן הביא את הכיפה שלו. רבי נחמן הביא את הכיפה שלו. חשב רבי נתן, אמר, יש לי את המוח שלו. אז סיפרתי את זה בלילה פעם למישהו, אמרתי לו, הבן שלי ביקש כיפה. אמרתי לו, שרבי נחמן הביא לו את הכיפה לבן אדם הזה, רבי נחמן אמר שיש לי את הכיפה שלו. למחרת, הבן שלי שלומי ביקש ממני שיביא לו כיפה של ברסלב.
באתי לאחד, צלצלתי לשם, לזה של הסבא, אמרו לי אני אביא לך. טוב, לא הביא לי. למחרת פגשתי אותו באיסקוביץ', אמר לי, קח את הכיפה שלי. אתמול סיפרתי לבן אדם שרבי נחמן הביא את הכיפה שלו, והוא אומר לי, זה מהסבא, קח את הכיפה שלי. אמרתי לו, הכיפה שלך, אבל למה איתך? הוא אומר לי, קח מחסן, הביא כיפה. יש לי כיפה שחורה בינתיים, זה הכיפה חדשה. איך השם אומר לי, קח את הכיפה שלי? הקדוש ברוך הוא אומר לך, זוכר אתמול אתה אמרת, קח את הכיפה שלי, הנה באיצקוביץ' הבאתי לך את הכיפה שלי. זה השגחה, זה דש מהשמיים, זה דרישת שלום. כל אחד רואה מראות אלוקים, רק הוא לא שם לב, הווישרים שלו לא מזזים. אם תתבודד כל יום, הווישרים יזוזו. אם תלך במדבר סיני, בלי וישרים, יום, יומיים, יהיה לך עובי כזה, הזכוכיות יהיו עבות, יהיה בוץ, לא תראה כלום. התבודדות זה וישרים, ניקיון של העיניים, השם פה, השם רואה אותי, שומע אותי, נמצא, השם שלום, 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 שלום. תעשו תמונה, נו, תמונה. השם, לא שוכחים אותך, אתה נמצא פה, אבל אנחנו מדברים עליך, שאנחנו נזכה להתקרב אליך. הפילים של השם כל הזמן. בקיצור, שימו לב חבר'ה, מה אני רוצה להגיד לכם? פה כתוב ראתה שפחה על הים, מי זה שפחה? זה אנחנו. בזכות רבי נחמן, בזכות המשקפיים של משה רבנו. מי זה משה רבנו? בחינת משה זה רבי נחמן. כשתלמד את התורה שלו ותתבודד כל יום, השם יראה לך מראות אלוקים, יראה לך השגחה כזאת שאתה עוד לא ראית בחיים, אפילו שאנחנו בחינת שפחה. בהמשך כתוב ככה, אומר תיבת נוח, שאלו את הבן אדם, קודם כל הבנו מי זה עצמות יוסף, והכך משה, אומר רבנו בתורה רש יוד, משה זה המוחי של הבן אדם, נוח, יוסף, זה יוסף, זה עצמות יוסף, זה השכל של הצדיק. שתיקח את רבי נחמן איתך, שתיקח את השכל של רבנו איתך, שתיקח את השכל של רבי נחמן איתך, אתה תצא ממצרים. אתה תצא ממצרים, תצא מהמהבנה הקטנה, תצא מהמוחין דקטנות. זה יוסף הצדיק. עצמות יוסף זה עצמות, המהות, העצמות של הצדיק, השכל שלו. אל תגיד לי חד פעמי עצמות יוסף. עצמות יוסף